ז'ניה? מישהו הלך איתי. אני יורי, החלפתי איתה, אמר, בוא איתי בבקשה. אתה בחקירה תחת הזרה, יש לך זכות שתיקה וזכות לעובדים, כמו שאתה אומר, תקף בית משפט, ברור? אני לא יורד מזה. חתיכת חרה. Эти женщины умрут из-за тебя, ты это понимаешь? Это будет на твоей совести! שמי יורי גרוברמן, אני חוקר משטרת ישראל. אני חוקר את כל הפרשה הזאת של הברחת זונות לישראל, וזה מטריד אותי מכיוון שהרבה מהזונות הן רוסיות, ואני רוסי, וההקשר הזה מטריד. בבקשה, אני עושה הכל. מציצות, סקס, יופי יופי. חינם, בלי כסף. סטידיוש, פרסטיין. פרסטיין! אתה זנא קומס כאן פזניך? אתה אוברנה? יותר שלא ממש הולך לפי הכללים. תוקף איפה שצריך בשביל להשיג את המטרה הנדרשת. אני צריך מעקבים, אני צריך כוח אדם. כל דקה שעוברת אנחנו מסכנים אותה. אני בפירוש אמרתי לך לא לשתף פעולה איתם. אתה מסבך אותי. בשלב מסוים בסדרה, אחת הדמויות מהעונה הקודמת עוברת צד, כי אני מאלץ אותה לעשות את זה, ואז אנחנו עושים איזה מהלך בינלאומי, ממש. בשביל לפתוח את כל הפלונטר הזה שיש לנו פה בארץ, עם סטאס וכל החבר'ה שלנו. בן אדם אחד יכול לשנות את העולם. זה תלוי בך.